מאוד. נחמה, לפני שאתם הולכים לשיר, זאב נחמה וזהבה בן איתנו באולפן, אורחים שלנו עם המופע המשותף זאב וזהבה. נשמע כמו אגדת ילדים, זאב וזהבה. תגיד לנו מי נמצא באולפן, תן לי את השמות. שלושת הדובים? קדימה. שלושת הדובים, שניים, גל עדני וגל ועדני, ויורם פויזנר. בהחלט, יורם, יורם. שהיה לו יום הולדת לפני יומיים. אני מאוד מקווה שהוא יתעורר אחרי השיר. חורף, מה? ממש דוב חורף כזה, גל עדני כבר יושב לו על ה... על הקופסת תהודה שלו. אסלה זיתים. אה, זיתים של נחמה, כן. קופסת זיתים. קטורני מסאלה, גרסת אמפלגת, אתם יכולים לראות את זה גם בעמוד הפייסבוק שלנו, דידי לוקלי האורגינל. תזיז לה את המיקרופון הזה, כי אני רוצה שירות הפנים של זה. אני לא רוצה לעשות כלום, אני נעלפתי, נשמר, נותן קרדיטים לנגרים, רגע, תכף ניתן, תנמיך את המיקרופון הזה, אני רוצה שירו את זה. הנה, ככה. תוריד את העמוד. די כבר, מה אתה רוצה? אני רוצה שירו את זה, אבא, מה יש לך? הנה, הורדתי. תראה לי את הביצה. בבקשה. הנה הביצה. יפה. מוכנה. מוכנה? הביצה מנוקדת. יפה. קטורני מסאלה, אנפלאג, גם בעמוד הפייסבוק שלנו, דידי לוקלי אורגינל. בבקשה. אביא לך אבן מאדמות ביתי. כתורני מסלה וגם פרי מעץ אתנה כתורני מסלה אפיל לך תורף מפרחי יסמין אש לא הבאתי מה אוכל לבקש כתורני מסלה אביא לחול ממקומות קדושים כתורני מסלה וגם בסמים הנה בסמים אביא אביא לך נס ושישה צמידים כתורני מסלה, כתורני, כתורני אור ומנגינה מארץ רחוקה מה לא נתתי ושלחה בי אש שתהיה שנה טובה לכולם, אמן ואמן. שתהיה לנו הרבה אהבה. הרבה בריאות. איזה יופי! איזה כיף. שדרקתי אותה. אופי, מעצבנת אותי איזה קול יש לה. ככה בלי להתאמץ. שדרקתי אותה. למרות שאני אגיד לך את האמת, הקשבתי לזה ותקשיבו גם בהקלטה. לא, לא, בוא נהיה מדויקים. הביצה שלך נשמעת ריקה. אתה צריך טיפה יותר... למלא אותה. למלא אותה בכאלה שעושים רעש, התכוונתי. לא התכוונתי לזה. בפרסומות, בפרסומות. תגיד לנו, חסר לכם ביצים. כן, אהרון, מתי סיימו בהופעות הקרוב שלך? אני אדבר עם זאב אחרי זה, אנחנו די על תאריכים חדשים. הבנתי, כן. לא רק הביצה הריקה. די, אתה גם כיף. כן, בקרוב אתה הולך לשיר עם הביצה שלך, עם נועה קילה. טוב רבותיי, תוך כדי שאנחנו מדברים איתכם גם על ההופעה וזה, יש לנו גם להתאפל בעניינים של עם ישראל שאומר משכנתאות, הלוואות, מי לא מאיתנו עבר את מסלול האיסורים הזה מול הבנקים, וטוב שיש לנו את קבוצת פיננסים לישראל לסדר לנו את העניינים. אמיר? בוא. אמיר? כן, דידי שם.